הפתרון הראשון שנדבר עליו זה הדפסת צ'קים על נייר חלק. פתרון מאוד פשוט. מכניסים נייר חלק למדפסת, יוצא צ'ק. צ'ק מעוצב עם הלוגו של החברה, הלוגו של הבנק, כל הפרטים, שורה מגנטית, הטופס. הוא מאפשר להדפיס צ'קים ממספר חשבונות בנק רבים על אותו נייר. פתרון מאוד בטיחותי, אנחנו במשך השנים עוקבים אחרי הזיופים ומקים אותם. הנייר שאנחנו נותנים הוא נייר בטיחותי. פתרון נוסף, ארכיון דיגיטלי אדם, ארכיון דיגיטלי ממוחשב. מקווה שהמשרד שלכם לא נראה ככה. אנחנו מנסים בעזרת הארכיון להצעיד אותנו קדימה לקראת משרד ללא ניירת. כל המסמכים מתויקים במקום בקלסרים בתוך המחשב. פתרון נוסף, משטחי החתמה. במקום להדפיס את המסמך, לחתום עליו, מורידים אותו למשטח. הוא מתאים לעמדות קבלה בעיקר, לעמדות מחירה, שחותמים, לוקחים משהו במקום וחותמים על הסחורה. שליחת חשבוניות במייל, פתרון מאוד מאוד פשוט, מאוד חסכוני. במקום לקחת את חשבונית, להדפיס אותה, לקפל, להכניס למעטפה, לשים את הבול, לשלוח בדואר, שולחים קליק אחד, שולחים אותה במייל.